המיקרופון שלך פה. רגע, תעבירו את זה לפה, כי אני תכף סליחה, ישבנו עליהם. Yeah, I had a full Seder dinner with everything. So I know. Sukkot also. Yes. Sukkot dinner as well. Sure, you're not sure. Well, as far as I know, I mean, I'm getting close, I guess. No, it's Seder dinner is for the Easter. Very nice touch. Okay, we want to make a picture. Yes. Maybe you should be in the middle. No, you should be in the middle. Yeah, I think I should be in the middle. הנה, עכשיו קחי ממנו תמונה. בסדר, יש?
אני אביא עוד מעט כבל יותר ארוך, אבל... I guess, באנגלית או בעברית? רגע דקה.
זה מהמוצרים של אקופון בודדים. אחת. רגע. Amazed that were successful in putting up such an event. First of all, I want to introduce myself. I'm the man behind the scenes, and if a lot of people are worried about the meal is kosher, I can assure you it's all glatt kosher, so no problem. First of all, I want to thank the Consul of Sweden, who's with us this evening, and Mr. Anders from Megaphone, who made a special trip here. Mr. Carlson came here to assist us in making this an excellent event. To give you a small, brief background of today Export-Import, I started the company 40 years ago. We started out with fiberglass insulation for a company called PBG in the United States, the second largest producer of fiberglass. We went into fiberglass ceilings, went into mineral ceilings, and eventually we got to Ecofoam. When we started with Ecofoam, people were amazed that we dared to go with such a project with the high quality and the expense. Nobody's going to pay for it. I can tell you now today that Ecofoam is our largest seller in the whole regiment that you've seen. From one container a year, we're today almost 10 containers a month. Thank you very much. תודה רבה לשלמה גולדפריד. אני מתכוון להזמין לבמה את ינקי גולדפריד, מנכ"ל יהודה יצוא ויבוא. ינקי. כולם בסוף. ערב טוב, אורחים נכבדים. כולכם יודעים שערב זה נועד להשקת תקרות הפרימיום של חברת יהודה יצוא ויבוא. אבל יש עוד סיבה לערב זה, שחברת יהודה יצוא ויבוא חוגגת 40 שנות פעילות בימים אלו, ואת האזכור הזה רצינו לחגוג יחד איתכם, האורחים שעובדים איתנו במשותף במשך השנה. חברת יהודה יצוא ויבוא, כל סיום העשור של שנות פעילות, דאגה לעשות מהפכה בתחום הבנייה. בסיום העשור השני הבאנו את בשורת הבנייה עם לוחות הגרס. בסיום העשור השלישי הבאנו את בשורת תקרות האקוסטיות. בסיום העשור הרביעי, שזה עכשיו, אנו עושים את המהפכה בתקרות האקוסטיות. היום זו תקופה של רפורמה. העיתונות מלאה ברפורמות. גם אנו עושים באו למעלה, עם תקרות אלו יחד איתכם, נמשיך להיות למעלה. כידוע לכולם, אנחנו עומדים היום בערב פסח קטן. ברמת כוסית בערב פסח גדול, אמרתי לעובדים, אנו חוגגים את חג הפסח, את חג הסוכות, כדי להודות לבורא עולם עבור זה שיצאנו מגלות מצרים, וכן אנו מודים לבורא עולם יום יום בסוגי פעילות שאנו עושים. אוכלים, מברכים לפני הארוחה. אחרי הארוחה שוב מברכים,
והרי זה שוב כדי להודות לבורא עולם. ונשאלת השאלה, וכי בורא עולם צריך את ההודעות שלנו יום יום, שעה שעה? אלא התשובה היא, בורא עולם ודאי שלא צריך זאת. רק הוא יודע שהוא קיום העולם צריכים להשמיש בנו את עניין ההודעה, הכרת הטובה, כדי שבני אדם יודו אחד לשני, חבר לחבר, בעל לאשתו, שזה קיום העולם. לכן ברצוני להודות לכם, אורחים נכבדים, עבור הקדשה מזמנכם להשתתף בערב זה, ואני יודע שזה לא דבר כלל וכלל לבוא לכאן בערב אחרי יום העבודה. העיניים כבר רוצות להסתגר, ואף על פי כן הצלחתם להשתתף איתנו כאן עם ערנות מלאה. כנראה לקחתם איזה יום חופש. וכן אני רוצה להודות עבור העידוד שאנו מקבלים מכם במשך השנה, על ידי האימון שאתם נותנים בתקרות ובמוצרים שלנו, באפיון התקרות והמוצרים שלנו. וזה אך ורק בגלל הטיב האיכות של התקרות והמוצרים, ולא בגלל העיניים היפות שלנו. I want to thank also to Ecophone Company, which supporting us with the best and beauty ceiling and with the best acoustic results. And also I want to thank Ecophone that pushed us and encouraged us to launch this event. אני רוצה להודות לעובדי חברת יהודה יצוא ויבוא על עבודה ללא לאות להצלחת האירוע. אני רוצה להודות באופן אישי לגברת כנרת כהן, שעשתה מהלא יאומן יאומן. תודה. מה ייגמר? המדרגה מטרידה אותך? אני רוצה להראות לכם משהו מדהים. יש פה שלושה קטע באמת מיוחד מהמוצרים של אקופון. הקטנצ'יק הזה, אתם יודעים מה זה? סולו. וישנם פה שני עריכים של פוקוס. פוקוס לבן, פוקוס צבעוני, אפור, וסולו פצפון קטן כאן. אני צריך לבחור מישהו מכם באופן אקראי. אותך. אבל שלום, מה שמך? יאשי, תודה שבאת. יאשי, יש פה חתיכת נייר. לא, לא. זרוק אותה אחורה. לבחור מישהו אקראי. גברת, קחי את הנייר. לא, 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 חיותה. זרקי אותו אחורה. מי האדון שהכי קרוב שמה? אדון. זרקי אחורה, גברת, זרקי. או, אדוני, נבחרת. תעמוד. אחד יחיד מיני רבים. מה שמך? יוסי. תודה שלא ידעת שתגיע להשתתף כאן. יוסי, אבל אני ידעתי מה אתה תבחר. יש פה סולו קטן, פוקוס צבעוני, פוקוס לבן, אחד מהם אתה תבחר, אבל עדיין לא. אני אקח את הלוח שלי ואני אזוז כאן עד שתגידי לעצור. בפוקוס הלבן, בפוקוס הצבעוני או בסולו. יוסי, קח את הזמן. איפה? מה? בלבן? לא בצבעוני? ולא בסולו? בלבן? יוסי, ידעתי. אתה מאמין? ידעתי שתבחר פוקוס לבן. יוסי, ידעתי שתבחר את הפוקוס הלבן. מגיע לך ריף מתנה. חברים, אבל לשמוע טיפה עוד על אקופון ועל המוצרים, אני מתכבד להזמין לכאן את נציג אקופון שהגיע במיוחד לאירוע. אני מתכבד להזמין את, בוא נראה איך אני אומר את זה בשבדית, אנדרס אלופסון. מיסטר אלופסון.
I'm amazed how many people are here. I'm Anders Elofsson. I work as the export manager of Ecuador. I'm just thrilled. Oh, you can't hear me. Maybe that's better. Okay, I'll start from. I'm just amazed to see how many people you are here tonight. Very nice. I'm Anders Elofsson. I work as the export manager of Ecuador, and I'm really happy to be here tonight. I want to welcome you all, and thank you for coming. I also want to extend our great gratitude towards Shlomo, Jacob, and the entire Judea team for making this event happening, and I know they have put in a lot of effort. And I also like to thank them for some 20 years plus of very good collaboration, and we're looking forward to many more years now. Ecuador has always been about creating good working environments for the eye, the ear, and the entire mind. And I hope we will be able to present some of what we mean by that tonight. I hope you all will enjoy the evening, that you will feel that it's interesting, inspiring, and that you may have something, maybe some new knowledge to bring back to your everyday work as you're taking some time off from your busy schedules. So I want to thank you all for coming, and I already know it's going to be a magic evening. You're so right, Mr. Elofsson. Thank you. Wait. You came all, no, wait with me. You came all the way from Switzerland. From Sweden. The joke. How do you say cars in kut? Yes. Like in Hebrew, klafim. Yes, exactly. I want you to just take a few, it's a full deck of cards. Okay. Just big deck of cards. How do you say that's difficult. How do you say in English shuffle? shuffle. Please shuffle the cards. חברים, אני רוצה לראות לכם משהו מדהים עם 5 קלפים. שלום אדוני, תערבב בבקשה את הקלפים האלה. תודה רבה. שלום גברתי, תודה על העזרה. את יכולה לערבב את האלה? ואני צריך... תוכל לערבב לי? 1, 2, 3, בואו לבמה. תערבבי, בואו לבמה. Please shuffle the cards, shuffle. הערב מתחיל. מיקס. shuffle. כל הקלפים שונים. different cards. shuffle them. Good. Shuffle cards. Here. Shuffle cards. Mix. Hello, sir. It's a shuffle deck of cards. Shuffle. Good. Now, I want each one of you to pick a random card. So I will riffle, and you will say in your own language, stop. How do you say it? Exactly like in Hebrew. Yeah, exactly. Stop, and in... It's good. Just say stop. Before I finish shuffling. זה קצת לאט אבל זה שוודיה. I haven't started yet. Sorry. Yes. Good. So from the point that you stopped it, please, קח אף אחד לא צר, אל תסתכל. קח אחד, אל תסתכל. Can you take one card? Do not look at it. קחי אחד, אל תסתכלי. קחי אחד, לא להסתכל. וקח אחד, לא להסתכל. חבר'ה, אני לא יודע מה בחרתם, נכון? Yes. הם לא יודעים מה הם בחרו, לא יודעים. אבל לא תאמינו, ישנם 5 אנשים ביהודה, יצוא ויבוא, שינסו לנחש את הקלפים שלכם.
אני לקחתי מצלמת וידאו, הלכתי למשרדים ותראו מה הם אמרו. שלום שלמה. שלום וברכה. למעשה, היות שאני חסיד של ארץ ישראל השלמה, אז אני קראתי את שם החברה על ארץ יהודה של ארץ ישראל. ולמה יצוא ויבוא? למעשה, השם היה צריך להיות יבוא ויצוא, כך אני בגשתי בבקשה. ושם החברות חזרה למישור שיצאו ויבוא. שאלתי אותו למה, אז הוא אומר, אני רוצה שתרגיש יצוא ולא יבוא. זה יפה. ושלמה, אולי יש לך מושג מהקלף הראשון שנמצא פה ומנחש? אני מה בקלף, אני לא יודע איזה קלף. אולי בתיק? לא יודע מה זה. הקלף שלו. כן. מה זה? וואו. איזה קלף זה? היי? מה? תפות? אס? למה אס? שלמה! למה אס? למה דווקא אס? אני מספר אחת במדינה. אז, שלמה! תודה, זה מדהים. תודה לך. ברור. שלום ליוסי. שלום, אדריר. שלום. יוסי, בתור מנהל שיווק ומכירות, רציתי לשאול אותך, מה המוצר החדשני ביותר שיהודה משווקת? הייתי אומר שהמוצר החדשני ביותר זה למעשה הסולו. הסולו זו תקרה חדשה שגם בנושא האלמנט ההתקנה שלה, וגם מבחינת עיצובית, גם מבחינת מוצר, מוצר מדהים שנותן את החופש לבחור כמעט כל צורה שמעניינת, כל צורה שרוצים לתת לחדר מסוים, וכמובן האקוסטיקה פשוט מדהימה. אני יכול להדגים לך, שים לב, אני סופר, 1, 2, 7, 8, 9, 10. פשוט מדהים. המוצר הזה כולל כמדהימה לגמרי, זה פשוט מוצר. זה מדהים. הסולו בהחלט הייתי אומר שהוא המוצר החדשני והטוב ביותר שיש. בהחלט כך. זאת רק דוגמה. זה מדהים. יש לך מושג מה הקלף של הגברת פה אולי? יוסי? כן. מה זה? מה זה? שימו לב. זה הקלף שנבחר. ג'וקר? איזה קלף זה? ג'וקר. ולמה ג'וקר? למה ג'וקר? כי התקרה הזאת שאנחנו מוכרים, הסולו היא תקרה שהיא תקרה חדשנית, תקרה ששוברת את המוסכמות הרגילות בתקרות. מדובר כבר על משהו שהוא סלוי, לא תקרה שמובנית על קונסטרוקציה סטנדרטית. זה הג'וקר של יהודה יצוא. זה נכון? תראי. יפה! תקרה כתבים מפתיעה. תודה רבה. תודה רבה. שלום ישראל! שלום. ישראל, מה המיוחדות של יהודה יצוא ויבוא? אני חושב שהמיוחדות שלנו היא כמובן שאנחנו מייבאים מכל המדינות הרלוונטיות בעולם, שכל פעם אנחנו רואים ייצור של כמה חברות אקוסטיות כל מה שנקרא לזה, אנחנו רואים לא משנה כל ארצות אירופה, אנגליה, בלגיה, מהמזרח, המזרח הרחוק, מארצות הברית כמובן, ואנחנו חושבים את המגוון הכי טוב שיכול להיות. אז ישראל, אולי במגוון יש כאן את הקלף שהספרנסורים מחביא פה בז'קט. הזכיר. He will try to find it in this house. תתרכז לו ישראל, זה טוב בז'קט. No, no. Yes, yes. ישראל, תודה רבה, תודה. מדהים. בסדר, I'm impressed, thank you.
שלום לירקי. שלום. לא מוכרח. ירקי, איזה פרויקטים מיוחדים עשיתם? עשינו את הסינמה הסיטי החדש בראשון לציון. עשינו את האולמות קולנוע של דברים בסינמה סיטי. האקוסטיקה, עשינו אותו מבלתי אפשרי לאפשרי. האנשים שם שדיברנו איתם יצאו להתפעלות לרמת האקוסטיקה הגבוהה שלנו. יפה, ואולי יש לך מושג מה הקלף שהגברת מחזיקה פה? לא, אני יודע שהקלף שלי הוא חצי מהקלף שלך. הקלף שלך הוא חצי מהקלף שהיא מחזיקה ביד? ירקי? נכון, כן. כלומר, מה זה חצי? אם בחרה 8, מה יש אצלך? 4. ואם בחרה 6, מה יש אצלך? 3. ואתה בטוח שזה יצליח? יצליח, שלא יהיה חצי ממה שאת בחרת. תרים הרצת, היא הוציאה 7. ירקי, אין חצי, היא בחרה 7. מה הקלף שלך? 3.5. וואלה! בדיוק יכול להיות הכל! כזה לא הבנתי. שלום כנרת. היי. כנרת, תגיד לי, ספרי לי על קצת הפוקוס אלפי. פוקוס אלפי? אחת התקרות הארוכות עליי. תקרה מאוד מיוחדת של חברת טלפון. תקרה שלמעשה מוציאה אותנו מהמודולים הידועים והמוכרים של תקרות 60 על 60 תקרות אקוסטיות, ומביאה לנו משהו חדשני. תקרה שנותנת איזשהו ממד של אורך שמתאים להמון פרויקטים. אם זה מסתורנות, משרדים ובכלל. התקרה בריקה, מגיעה בגוונים, תקרה מוצלחת, יפהפייה שאנחנו משיקים בימים האלו. יפה, ולסיום יש לך מושג מה הקלף האחרון, כנרת? לא. מצוין טיפה, אין לי ממש מושג בזמן באמת, סליחה, את יודעת. יפה, כנרת! נתחיל, רמז. 5? נכון. ולמה 5 לב? לב, אדום, 5. תראה, אני כמנהלת קשרי אדריכלים, נותנת לאדריכלים את כל הלב, אז 5 לב אדום. חברים, תודה רבה לכם. אני מתכבד להזמין לבמה אישה שנותנת לאדריכלים את כל הלב, כנרת כהן מלחמו. כנרת, זה שלך. טוב, ביהודה אנחנו נותנים את כל הלב, לכולם, לאדריכלים בעיקר, ואני רוצה להציג בפניכם את משפחת מוצרי הפרימיום שלנו, הקלפים המנצחים שלנו. בבקשה. Thank you, everybody, and hopefully you can hear me quite well. I will do an acoustic test only. La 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 la. Can you hear me at the back? Good, perfect.
We will just get a picture as well also. And I'm sure I have to activate. All right. Hold on. We will see. We wait for magic, the technical magic, and we see what will happen. It worked fine before. I'll try one more time. Here we are. Yep. Okay, but that means I have to see it here as well, otherwise it's going to be hard. So I have to press it one more time. Yeah. Good. Perfect. Thank you all for inviting us here also to this wonderful evening. And I must say that this is the first time ever I'm in Israel. So it's, I feel charmed. And I also must say that I guess I have to come back some other time. Now, after this showbiz interaction, I will talk about acoustics and sound. And I will not do it enormously long, so you will be okay. And afterwards, I will be about and around. So whatever questions you have later on, don't hesitate. I already had quite many questions before. So my name is Carsten Svensson, and I've been with the Ecophone group for I think 11 years. I started in the school acoustics, and then I worked my way through room acoustic comfort, a research project, and now I work with the competence development within Ecophone group. And I will talk about acoustics, and I will not do it perhaps too technical. What about acoustics in life? What about acoustics in our everyday situations? Well, some animals, they navigate actually using acoustic signals. Some animals, they communicate with each other. And some animals really rely upon a lot the intersocial communication between people. So acoustics in everyday life, I would say, well, music, talking to each other. Some of you may get into the home theater systems, audio systems. You could say warning signals is an acoustic message. Probably all of you wake up in the morning to a fantastic alarm bell. And I know it's a terrifying moment, but you may have a good acoustic sound coming from the alarm bell that will make you more happy in the morning. Screaming babies is definitely an acoustic sensation that many have been through. Very loud and very high frequency sounds, I would say. Disturbing neighbors. How many of you have had disturbing neighbors? Playing loud music when you're about to go to sleep or when you study. Or why not silence? Just almost no sound at all. Sound or noise. What is exactly the difference between sound or noise and noise? Well, I can say that it's up to you. It is what you feel, and it is what mood you're in, and it's your subjective sensation. But you could say that the official explanation of noise is unwanted sound that you don't want actually. And yes, sound can have some cultural aspects. Some countries are more noisy than others, and I have no clue about Israel regarding sound and noise levels. But you have quite some intensive traffic in Tel Aviv, and I experienced that already. Very high noise or sound levels. I would say noise levels. So yeah, that's true. So if we take a look at when sound is actually traveling to us, because many of you are architects,
Now, what can affect the sound? We have, first of all, the room. Here, this room affects the sound. Even the shape of your heads and the shape of your ears will affect the sound. We have another level, which is, you could say, a sensation, something that we all feel. Most of us can judge if it's loud sound or weak sounds, rough sounds or sharp sounds. We almost all of us have the same sensation. But if we take it to the next level, that would be what we like. What do we prefer? What sound do we prefer? Now, it's a little bit like blind testing coffee. Most of us in this room would be able to judge if it's black coffee or if it's coffee with milk and sugar. That's on the first level, the sensation. Now, whereas you like black coffee or coffee with milk and sugar, that's the preference. All this together would give you, each person, your individual assessment, your judgment of, is this sound good or not? Many aspects can affect that, right? What is sound really? Obviously, I'm adding something, some energy here. I'm pushing the air particles. It's a mechanical movement. Without air, we would have no sound in here. So pressure changes, like high pressure and low pressure, just like in the weather situation. And we can hear that. And these small air particles are moving, and it's not like they travel, but they move out of their original position, but then they come back. Looks more like this. I know it's far away for you in the back to see, but the air particles are moving back and forth, and this wave propagation is moving along. Here you have some walls, but it could be like you are in a total free space. You could see that the sound is moving more like spherical waves. A lot of sound energy, high sound intensity in the middle, but then it gets less and less per unit. This is good to know when you talk in an open plan office, for instance. Your sound can travel quite far. So, some physical aspects that actually affect us. Energy. I can use a lot of energy when I speak, or I can use less energy. I can speak with low frequency like this, or I can speak with very high frequencies like this. And many of you who've had children, they know that they can do both loud and high frequencies, which could be, it's probably their way to survive. Yeah. Something that has to do with time, temporal variations, an echo, something is coming to you after some time. We have the direction of sound. We have differences between our ears, and we have signal to noise ratio, which sounds very technical. But it's simply so that when I speak to you here, I compete with all the background noise in this room. And I have to put my voice, let's say 10 or 15 decibels over the background noise, as to make myself clearly understood. Even 20 decibels sometimes, if the listener perhaps doesn't understand my Swinglish, or have another native language, or has a hearing problem. And of course, frequencies, you could say, roughly we say that we people, we can hear 20 to 20,000 hertz, which is degenerating really quickly. And I'm afraid with young people listening a lot to loud music in earphones, that will probably be an issue in the future. If you go less than 20 hertz, you come to infrasound, and then higher up, ultrasound. And we have some medical applications here, of course, ultrasound. What is really a sound pressure level? What is it? What do I speak with now, actually? Well, that depends. We compare with, of course, 0 decibel. That's the hearing threshold. And that's at 1000 hertz. You could say, like, normal speaking is roughly 55 decibels. You could say 1 meter from the sound source.
heavy traffic road, heavy traffic outside my hotel, probably 75, 80 decibels, yeah. And when you have a pain, perhaps in your ear, that's 120 decibels. Also good to know is when you add decibels together, it's a little bit tricky because it's a logarithmic scale. So that means if you have one sound source, let's say 70 decibel, and you add another sound source, it becomes 73 decibels altogether, not 140. And it's actually quite good to know when you create more quiet room or calm rooms, when you reduce the sound levels in the room. You may think that, yeah, I reduced it with 3, 4, 5 decibels. Is that a lot? Yeah, it's actually quite a lot. Also, if you look upon our hearing, and when I speak to you, you can say that I use some speech sounds, and you can divide them up into vowels, consonants, even voiced and unvoiced consonants. And the vowels actually are quite strong. They contain some more sound energy here. Whereas some of the consonants are a little bit weaker, and even you have very high frequency consonants. Now, why am I getting into this? Well, that is because these very high frequency consonants, they actually are very weak sounds. And architects can actually do something about our ability to hear these sounds, because they are really important as for us to be able to understand speech clearly. And unfortunately, I would say that when people lose the hearing ability, we often actually lose the ability to hear these very weak sounds up there. And the other sounds, the more strong sounds, they tend to mask the other sounds. So, what do we need? As to hear well, sound has to reach the listener, of course. You need to differ the signal from the background noise. The sound should be understood and identified. And of course, in a school, it should be memorized as well. The listener should know where the sound comes from. This is a funny guy. And if I just want to put sound in a broader aspect, I would say we have a health aspect. We have, unfortunately, very high sound levels sometimes, so we can have a hearing damage. We have a safety aspect. You must be able to hear warning signals, for instance. You have a communication issue. Sometimes you want to hear, and sometimes you want privacy. You don't want to hear. We definitely have a financial situation, because if you, because of bad acoustics, cannot do your job properly, it's not going to be efficient, and then sick leave may be the reason. Social interaction, if you cannot hear, you will isolate yourself. And in a school, we talk about intellectual issues, and last but not least, the joy. So, sound and hearing is a wonderful mechanism. It is a 24-hour operation. It doesn't start or stop. Actually, you hear and listen even when you sleep. Something perhaps you don't think about. Now, we have the ability to judge what we hear, but also the direction, and definitely also almost how far it is to the sound source. And this you can try when you're home, in your home. Close your eyes and walk around and see if you can judge your space, judge your room at home just by listening. How does sound really affect us? Well, you have a great variety of different things. But I would say some things people perhaps never think about too much is some physiological reactions. This German research project in a school, they measure the sound pressure levels over the morning hours in the day. Sound goes up and it goes down and up and down.
because that depends on the activity. But the trend is obviously here, in this case, that the sound goes up. Now, when we measure the heart frequency of the teacher, it looks like this. It's almost a parallel scenario to the sound pressure levels. Of course, without the teacher knowing this at all. Also, good to know is, if you compare a room with not so good room acoustics with a room with good room acoustics, what would the difference be? Here, the lectures in the morning in schools, sound pressure levels are gradually going up towards the lunchtime. And then in a room with good acoustics, two scenarios happen. Obviously, the sound pressure levels kept themselves on a more stable level and on a lower level. There is some connection with good room acoustics and your ability to concentrate for longer time. Now, in the world of technical acoustics, I can say that we need some measurements sometimes to measure. And we have some natural relation to some units, kilos, square meters, nothing strange. If I say my weight is roughly 67 kilos, you would say, yeah, I have some kind of a relation to that weight. I know what it is. If I give you some acoustic descriptors, you would say, I have no relation to that at all, which is troublesome, of course. But we know that room acoustic descriptors are needed, because otherwise how would you technically be able to judge the room? And we also know that different room sound transmission, which is actually when the sound goes through some kind of a building element. Sound insulation or sound transmission. You work either perhaps with sound absorption. Sound comes to a material but doesn't come back. This is 100% absorption, which is rarely the case, but it's more theoretical. Reflection, a lot of people have some natural relation to. Sound comes to material and bounces off in another direction. Last but not least, I think something you may not have a relation to is diffusion. Sound comes to a rough material and actually gets diffused, scattered in all kinds of directions. Now you are experts. Now you have 4 concepts that you can work with, and that makes life easier. And most likely it's a mix between one of these 4 concepts as to make good building acoustics. What about this room? What can affect the room acoustics? Well, the shape of the room, of course. You may have some strange shapes sometimes, like here. The size of the room, is it a big room or is it a small room? The different kinds of surface finishes that we have, the floor, wall, ceiling, everything. And the furniture, not to be forgotten, very important. So I would say, for you to be able to create good room acoustic situations, you need to think about 3 cornerstones at least. The people who will be in the rooms. And you can say that in ordinary rooms, we have 4 human qualities that we can talk about. I will talk more about that later. What type of rooms are we talking about? And certainly, what are we going to do inside these rooms? Because it is, even if it's the same room, the same people, but if you use the room differently, you have to think about that in your acoustic design. So, 4 quality aspects. Let's listen to them. Reverberance, linked to very much, I hope it will work, linked very much to how fast the speed disappears. Or short reverberance. Okay, which one liked the long reverberance? Hands up, don't be shy.
Only 2? Wow, strange. So all of the rest of you probably like the short reverberation. Well, this depends, of course, you know. Is it music, is it speech, or anything else? I would say what does affect the reverberance and the reverberation time, which is probably one of the few acoustic descriptors that people know about. Let's have a look at that. Well, the first curve A is an empty room. You have long reverberation time. Let's put in an acoustic ceiling, for instance. Yeah, 2 things happen. You, of course, reduce the reverberation time, but you take it down already here in the beginning at a lower level. From B to C, we have a dramatic change. What do we put in the room then? Some furniture along the walls. Because these sound scattering objects will break up the sound energy and send it up into the absorbing ceiling, thereby activating the acoustic ceiling in a good way. The last one, we had some difference also, that is putting out some tables and chairs in the room. So you see, it's quite a complex relation. If you want to affect reverberance, you have to work with almost everything in the room. Speech clarity, the second human quality that you need to think about. And you may want to make it a little bit more clear. The train from Ipswich to London will be arriving in approximately 7 minutes on platform 3. We do apologise for the delay and we hope to have a pleasant journey. Probably a scenario you had many times in train stations, airports, etc. Now, just one thing for you to remember is that when I talk to you, the direct sound comes from, not in this case though, but usually from my mouth to your ears. You will also have something called early reflections, sound coming to your ears within 50 milliseconds. And that is good reflections. That contributes to a good speech clarity. The sound that comes to you after 50 milliseconds is actually not so good for clarity. So what you can do is either you want to have as much sound energy early, okay? So you can change the proportion by taking care of the late sound reflections or push the sound into the early reflections. The third one, something we probably have a very strong relation to, if the sound is on a loud or not so loud level. And let's take it down, let's say some 6 decibels. The kids still have fun, but on a lower level. And then the fourth and the last quality aspect I want you to know about is totally connected to open plan situations, open plan offices. And it's called spatial decay, a funny English word. And it's actually how fast will the sound disappear over the distance, because that's probably what you want in a space. I have a room and its acoustic quality should be a support for people and the activities in which they're involved. And you move away from the sound source, and obviously the sound will be less, but the background noise will still be there. A room and its acoustic quality should be a support for people and the activities in which they're involved. So, you have these human qualities that you need to think about. And you don't have to today think about all the technical aspects, for instance, how you measure them. We support some of these measures a little bit more. Now, for acoustical design, to finish this is, yes, for each room you think about what of these 4 human qualities do you need to pay attention to. In a classroom, for instance, perhaps we don't want too much reverberance. We want the speech to be clear,
and perhaps it should not be too noisy. Then you know what to work with. In a play and activity room, for instance, in a kindergarten, you have to focus mainly on keeping the noise levels down. Well, what about an open plan space? Well, it's usually only the spatial decay to make sure that the sound go down quickly over the distance. And what about music rooms? Well, that depends what music you will play. If you want some feedback, if you play acoustical instruments, for instance, or you sing in a choir, you want some more feedback from the room. And of course, if you play heavy metal using amplifiers, you can think about a different scenario. So, last but not least, how does a sound absorbing ceiling affect this? Well, it interacts with all these sound scattering objects. It does bring down the sound levels, and the more efficient the sound absorber is, the more the sound levels will go down. And it will increase the clarity of speech. So, all I want you to remember when you leave this room is you think about the room in your design, you think about the people that should use it, you think about the activities, what they will do inside the room, and you connect that to the 4 human qualities. And if you think about that early on in the design process, you will have a much better room acoustic quality. Thank you very much, and have fun tonight. Thank you very much, Mr. Svensson. חברים, עכשיו יש קטע מדהים. שימו לב, על הבמה יש 1, 2, 3, 4 כיסאות, שמחכים ל1, 2, 3, מחכים ל4 גברים. בשנייה אחת. אנשים פטורות לרגע. נו? נו? שנייה? אדוני? יש? סנונית ראשונה. 1, תגיד שהראשון מגיע, כולם נוהרים אחריו. רגע, דקה. תודה שניים? אדוני, תודה שבאת. תשב אחד שאתה רוצה, בבקשה. אחד שאתה רוצה. דווקא פה? חבל. שב אחד שאתה רוצה. עוד 2 גברים, אחד שאתה רוצה. עוד 2, מהר. צעירים, מבוגרים, אדריכלים. נו, לשנייה אחת. הנה, יש צעיר. ועוד 1 ואפשר להתחיל. קטע שבאמת מדהים. רגע, דקה, תשאל אחד שאתה רוצה. אחד שאתה רוצה. בסדר? ועוד 1 חביב. יש פרס בסוף, אני מבטיח. אפשר אור? נו! נו! כדאי, כי... נו, כל האנשים לא חוצרו על הדברים שלהם. עוד 1. מה? נו? תכף יהיה. כולם פוחדים מה הוא יעשה לי. כלום לא יקרה. אני אמתין. איפה הוא? קבלו אותו, בבקשה! אפשר להתחיל. תודה שבאת. תודה שבאת. תודה שבאת. תודה שבאת. זה הקטע הקשה. שחר, רגע. שחר, תשב אחד שאתה רוצה. התחלפו. מה? זה לא איפה שאני רוצה. איפה אתה רוצה? אני רציתי פה. כל הערב ימשיך ככה. חבר'ה, קטע מדהים באמת. מה שמך? זוהר. זוהר, תודה רבה שבאת. אני רון פרש. שחר, תודה רבה שהיית כאן ובאת. תודה. נרי, תודה רבה שבאת. טורי. הבנתי. טורי. חברים, זה קטע מדהים. משחק פסיכולוגי. יש לי פה 5 מעטפות. באחת המעטפות ישנו פתק שחור. זו המעטפה שזוכה. כל אחד מכם בתורו צריך לנסות למצוא ולהרגיש את המעטפה עם הפתק השחור. שחור כמו החולצה שלך, שחור כמו החולצה שלך, שחור כמו המכנסיים שלך, שחור כמו התחתונים שלך. נכון, ידעתי את זה, אני קורא מחשבות.
אם אתם מוצאים את המעטפה עם הפתק השחור, אתם זוכים במשחק, אתם זוכים בכפיים מכל הקהל הזה. תנו להם כפיים רגע. תן להם כפיים. ואתם זוכים בסוף שבוע זוגי מפנק באילת על חשבוני. אבל יש קאץ', אתם 4, ושימי יד לפנים, ולי יש 1, 2, 3, 4, לי יש 5 מעטפות. 1 יותר מדי. לא. ככה שאם בסוף המשחק כל אחד ייקח מעטפה. וטולי, אתה את המעטפה האחרונה תיתן לי, ודווקא הבא יהיה פתק שחור. אני זוכה במשחק, אני זוכה בכפיים מכל הקהל, ואני זוכה בסוף שבוע זוגי באילת על חשבוני. מוכנים? מתחילים, תערבב את המעטפות, בבקשה. חבר'ה, זה מתחיל. תערבב היטב. זה מספיק. ולפי הסדר הזה, זה הסדר. מ-1 עד 5. 1, 2, אפשר לתת את המיקרופון. 3, 4 ו-5. קח את הטוש, וכעת אתה צריך לבחור מספר. שים לב אליי. מה אתה רוצה? את 1, את 2, את 3, 4 או 5? 1, 2, 3, 4 או 5? בחירה חופשית, תגיד. 3. הוא לא הבין את הקטע הזה. קח את 3, כתוב 3, אל תפתח. אתה הבא בתור. 4. מה? 4. יפה, יפה. אתה נשוי? כמובן, כי אתה מאוד מושמע, זה יפה. קח בבקשה את 4. לא לפתוח. שלום, נשאר 1, 2 ו-5. 2. את 2. בבקשה. וטורי, דקה, לא. נשאר 1 ו-5, תחזיק. חברים, תראו כמה זה מדהים. אתה אמרת 3, תראה להם, כתוב 3. אתה אמרת 4, כתוב 4. אתה אמרת 2, כתוב 2. ואתה האחרון. 5. רגע, יש את 5 ויש את 1. זה השפעה פסיכולוגית. אני רוצה את שניהם. שניהם אני רוצה. זה לא עובד ככה. או את 5 או את 1, אני חושב... אתה תיתן לי. תן לי. תן לי מעטפה. 1. מה כתוב פה? זה תמיד מצליח. אף פעם לא בוחרים את 1. אתה רוצה להחליף? לא. כי תמיד שמחליפים זוכים. לא. אתמול החליפו זכו. לא. חבר'ה, אף אחד לא בחר את 1, אבל אני שם את זה פה. כל אחד בחר מעטפה. בכל אחד יש פתק. תנערו את המעטפות שהפתק לא יקרה, תתלשו ותוציאו בתוכו. אני צריך אישה שתעזור לי. יכולה לעזור לי? סליחה שאני מעיר אותך. את 1. תחזיק את זה גם למעלה ככה. אם זה שחור, ניצחתם. אם לא, אולי אנחנו ניצחנו. עוד לא. תסתכל, אצלך תראה להם, זה ירוק, ירוק, תראה להם, זה ירוק. אצלך, רגע, אדום, תפתח, תראה, אצלך, מה? תוציא. כחול, כן? אצלך, כחול, צהוב, אדום, צהוב וירוק. אף אחד לא בחר את מספר 1. תוציא, יש תמיד פתק 1. במצלמה. תוציא. איזה צבע זה? שחור. את יודעת מה זה אומר? שאני ואת יש לנו סוף שבוע ביחד. ואנשים שואלים את עצמם זמן לכפיים, כן? אבל חבר'ה, זה בהרבה יותר מדהים ממה שזה נראה. כל אחד בא לבמה ישב היכן שהוא רוצה, נכון? אמר מספר וקיבל את המספר שהוא בחר, זה נכון? נכון. תפתחו את הפתקים שלכם. אני מתרגש שזה קורה, תפתחו. ותעמדו. תעמדו מאחורי הכיסאות שלכם. במעטפה שאתה בחרת הפתק בצבע כחול, נכון? תרים את גב המושב שישבת, תרים את הגב מלמטה למעלה, כחול, אצלך האדום, תרים את גב המושב. אדום, אצלך האדום, תרים את גב המושב. זה לא יאומן. רגע, ומי שלא הביא את הקטע, מדהים, לא מדהים? אני מסביר את הקטע לקהל. כחול מתאים לכחול, אדום לאדום, צהוב לצהוב וירוק לירוק. ומה המסר? יש פה מסר. שביהודה, יצוא ויבוא, יש פתרון לצורך של כל אדריכל. פתרון מושלם. אבל רגע, אני רואה פה 4 גברים, ואני רואה פה 4 כיסאות. וזה נותן לי רעיון משוגע. אדוני הצלם, תחליט למצלמה. התמונה הזו שווה 1,000 מילים. שימו לב. כיסא אחד, כאן, אני שם. כיסא שני,
כאן. כיסא שלישי כאן, וכיסא רביעי אדריכל או לא אדריכל. בואי, היי. שב גב לגב. בוא, שב. על הקצה. שלף את הידיים, תסתכל לקהל, חיוך גדול. הוא הראשון, אחד. בוא, שב, סיץ. על הקצה. כאן, על הקצה. כאן. רגע, שחר, זה הקטע הקשה שלך, תשב אחד שאתה רוצה. חברים, 4 דברים כמו 4 עריכים. על הקצה. שב לדעת. תורי. שב. על הקצה. שב, לא לטוס. תשב נכון. לא. תשב מעלות. תודה על העזרה. תישאר כאן. תודה רבה, תישאר כאן. תודה. איך זה היה? תודה רבה. תישארו רגע כאן שלכם. תודה. שחר, שב כאן, וזוהר שב כאן. כי אני רוצה לנסות להבנט את שניכם. אתה מכיר אותו? לא. אתה מכיר אותו? תכף תכירו. כי אני רוצה לחסות את העיניים של שחר? של זוהר? ושחר? כן? אדם פשוט לא נותן משקפיים. חברים! כסו את העיניים. זוהר, אתה לא רואה את שחר, נכון? שחר? זה החור לאף. זה החור של האף. הוא שם את זה הפוך. שחר מעולה. וזוהר, העיניים מכוסות, הם לא רואים. וכעת, אני רוצה שתתחברו. תתחברו אחד לשני. תלחצו ידיים אחד לשני. התחברו. התחברו בגוף, אבל... חבר'ה, זה לא מופע הזה. תיפרדו. כזה ערב עוד לא היה. שב בבקשה זוהר. התחברו. לא, אל תתחבר. התחברו בגוף, אבל גם התחברו בנפש. כולם נתרכז. זוהר ושחר, אני אמך כף. וכשאני מוחא כף, אני מבקש משניכם ומכולם להתרכז. אם הרגשתם שנגעתי בכם, תרימו את הידיים גבוה למעלה. יפה מאוד. עם האצבעות של היד, תראו כמה פעמים נגעתי בכם. תצביעו למקום שנגעתי בכם. יפה. תוריד את חזרה למקום, כי אני חוזר על השאלה. אם הרגשתם שנגעתי בכם, גבוה למעלה. אם הרגשתם שנגעתי בכם, גבוה למעלה. מקודם? תרים.
תצביע למקום שנגעתי בך. תוריד את חזרה למקום בבקשה, להתרכז טוב. אם הרגשתם שנגעתי בכם שוב ברגל, תמיד מי גבוה למעלה? מדהים, מדהים, מדהים. אם האצבעות שלי יעזרו כמה נגעתי בכם, כמה נגעתי בכם, כמה נגעתי בכם. כן, תצביעו למקום שנגעתי בכם. יפה. להוריד ידיים, להתרכז טוב, לא להסתכל בבקשה, לא להסתכל. אם הרגשתם שנגעתי בכם פעם אחרונה בפנים, תמיד מי גבוה למעלה? תצביעו למקום שנגעתי בכם. תוריד יד ולהוריד את הכיסוי עיניים. זה היה מדהים הקטע הזה, מדהים. הוא לא הבין בהתחלה. לא... טוב, בשביל אתה רוצה? תרכז זה אחר כך. דקה. מה, איפה נגעתי בך? נגעתי בך בכתף, בדרך, נכון, ובך? כתף, דרך, נכון. ולמה כולם עמומים? ולמה הגברת הזו ישבה ככה? כי בכל פעם, באחד מכם נגעתי, בשני לא נגעתי. מה? לא נגעתי. נכון. ובכל פעם אחד מכם הרגיש הנגיעה של חבר שהוא הרגיש. אתה יודע מה זה אומר? שאשתך תיגע בך בלילה, גם הוא ירגיש. אבל זה יותר מדהים. תעשה משהו עם הגוף שלך, תעשה משהו עם הגוף. למשל, תשלב ידיים. זו. למשל, תשים רגל על רגל. למשל, תשים יד על הראש. איך שאתה רוצה. אתה תעשה משהו עם הגוף, ועכשיו הוא ינסה להרגיש. בסדר? ומה תחליפו מקומות? כשאתה פה, הוא יישב פה. שלא תראה אותו. שים כיסוי עיניים. בבקשה. שים כיסוי עיניים. זוהר, תעשה משהו ושחר ינסה להרגיש. לא, זה לא ריקוד. תעשה תנועה ותעצור. אל תזוז, בסדר? אל תזוז. התנועה הראשונה. תנסה להרגיש אותו. נראה לי נקדם. יפה, בול, פעם שנייה, בול, תנסה, משהו יותר מורכב. מה, אתה רופא? ומשהו עם אלה, תעשה משהו עם אלה גם, משהו עם אלה. לא, גם עם אלה וגם עם אלה, תעשה משהו עם אלה. קשה. תנסה להרגיש אותו. אני לא חושב שתצליח, אבל תנסה. הוא עשה משהו עם כל הגוף. אם תצליח, תקבל את הבית כולם, כי באמת זה... קרוב. כמעט. זה חסר. יפה! יש! זה היה מדהים, הוא קרא בול. מה? אני גם לא, ואני רואה את זה כל ערב. רגע, שב. כי אתה יודע, אני רוצה לנצל את הזמן הזה שאתם על הבמה, להגיד לכם משהו אישי, משהו על החיים שלכם, משהו על החיים שלכם בעזרת קלף טארוט. ולכל קלף טארוט יש משמעות על העבר, אבל יותר חשוב על העתיד וההווה. אז אם אתה יכול, קח קלף טארוט אחד אליך.
וכך נפתר אותך דרך. זוהר, אני אגיד לך משהו על חייך בעזרת הקלט הזה. ואתה בחרת זוהר, תראה לי, אתה יכול להסתכל שחר. אתה, כן, תראה לי זוהר. או, קלף מספר 0. דפול. זה אומר שכל האפשרויות פתוחות בפניך. חיים שכל האפשרויות פתוחות בפניך, זה מה שהקלף הזה אומר לגביך. והסתכלת על הקלף שלך? זה הנסיך קליל. זה אדם חברמן. אדם שאוהב לעבוד עם אנשים אחרים. אדם שמבין עניין. זה נכון לגביך? אתה בסדר? הכל בסדר. אוקיי, בבקשה, מה קרה? זרם בכיסא. אז נחליף כיסאות. מה? לא הזרמתי כלום. מה לא עשית? לא הזרמתי כלום, איך קיבל את זה? אני חייב להגיד לך משהו. זה המופע שלי, לא המופע שלך. תחליפו מקומות, אתה יודע מה? שב אתה פה, הוא ישב שם. הכל בסדר, העיקר שיהיה שקט מעל הראש. בסדר? אוקיי, בבקשה. אין כלום? אין. אוקיי, מצוין. מה קרה? הכיסאות לא בסדר. צריך כלב. יש כיסאות? קח כיסאות אחרים. כיסא. ניקח כיסא. נראה לי כיסא של החיים. שב. כיסא. שב. רגע. כיסא 100%. עכשיו פעם התפרק? זהו צד. עכשיו הכל בסדר? איך זה קורה? זה במחשבות. אנשים מרגישים זרם במוח. דוגמה, שים שתי אצבעות ככה. זה פלוס. שתי אצבעות ככה, זה מינוס. ובבקשה תחבר אותם, כשהם יקרו, בראש יש זרם. תחבר אותם. לא. תחבר אותם. חבר. בוא אתה לפה, ואתה שפה. שתי אצבעות. חבר אותנו? צריך, כן? חבר אותנו? נוגעות יפה מאוד. מה מרגישים? איפה? שב. עוד רגע אני אשאל אותך איך קוראים לך. ואתה לא תזכור איך קוראים לך. השם שלך פשוט לא יצא לך מהפה. תשכח איך קוראים לך. אבל רק שכל הקהל ישיר לך היום יום הולדת, רק אז תזכר איך קוראים לך. אבל לפני זה לא תוכל לומר איך קוראים לך. מה נשמע? איך בינתיים שקט. אני רוצה לשאול אותך, איפה אתה גר? ואיפה אתה גר? גדרה. ואני רון, ואתה מה שלך? זוהר. אבל אני שמעתי מה שמו, אז אני אשאל אותו. ואיך קוראים לך? כי אני רון, ואתה? זוהר. ואיך קוראים לך?
השם שלך, תנסה אתם יודעים, היום יהודה יצוא ויבוא חוגגת 40 שנה וגם לא יש יום הולדת, אז בוא נשאיר לו היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת שחר, יפה! עוד רגע אני אתן לך לשתות וכל מה שנשתה יהיה לו טעם של לימונדה, חמוצה. כל דבר שתטעם יהיה לו טעם של לימונדה, חמוצה. גם לך אני אתן לשתות וכל מה שתשתה יהיה לו טעם של חלב סויה מקולקל. חלב סויה. ובסמכה לימונדה חמוצה. חלב סויה. לימונדה חמוצה. יש שתייה. מה נשמע? אפשר לתת קצת לשתות? שתה. חומה. פטר. איתם. זה לא לימונדה. תסתכל אליי, לימונדה, תטעם, נסה אתה. מה אתה? באמת? עשה לי טוב. כמו? עדיין קובל. כמו מה? כל סויה מקולקל. חברים, אני יכול אחר לשתות מזה. אבל אנחנו צריכים ממש לסיים. ולפני שאני אסיים, דבר אחד אחרון. אני רוצה להעלים לך משהו מבין העיניים. להעלים לך קלף משחק. אז אני רוצה ממש לסיום, שתיקח קלף משחק אחד אליך, יעבור לי את כולה. יעבור לי את כולה. קלף אחד משחק. לא שניים. אחד. ובלי שאני רואה, רק שניכם תסתכלו על הקלפים, ורק אתה, תראה לי בלנק 5 על אש שחור. בסדר? שאני לא יודע. ראית על השקל שלך? הסתכלת? תסתכל טוב. תסתכל על השקל הזה. אתה עוד רגע לא הולך לראות אותו. אוקיי? בבקשה, תחזירו את שניהם. יש לך 30 שעות למצוא אותו מעכשיו, את החמש על אש החור. רק את החמש. אני אעזור, אני אעזור. אצלי לא טוב, לא, חמש קצת, לא, אין לנו אצלך, בחבילה. חמש, אז אצלך אולי, אצלך. לא, זה חמש איתנו. 5 על אש. אתה רואה אותו?
אולי הוא אצל שחר? אולי הוא אצלי? כי הוא על המצח. של מי? על המצח. זה הרבה מצח, אבל זה לא שם. על המצח. מצח מאוד גדול, אני. יפה גם אותו. חברים, הכל בסדר? אז אם אתה יכול לשנייה האחרונה, כולה רגע מהכיסא, ושם תנסה כמו רגע מהכיסא. טוב, תנסה בכוח. אתה יודע איפה למדתי את זה? בכנסת. יושבים, לא קמים. שב. שב. תסתכל לי בעיניים, תעשה לקום תראה שאתה לא יכול. תבוק לכיסא, תישאר דבוק. חברים, תישארו דבוקים. כי כל הסוד של האנרגיות האלה כתוב בספר הזה. קראת את זה? זה מסביר איך האנרגיות עובדות. תסתכל לי בעיניים, תעשה לקום. תישאר דבוק. תקרא את זה. כי חברים, הדרך היחידה להקים אתכם לכיסא, זמזם! עצבנים. אתה יכול לקום? לא. חברים, כולם להסתכל לזרוע בעיניים. שימו שתי אצבעות כולם. תעשה ככה לנסות אדם זרים. ועוד שתי אצבעות. צריך שאת האצבעות שלכם תרימו למעלה, תסתכלו לו בעיניים ותחברו כולם לאצבעות. חברו אותן, הן נוגעות. תפנו. איש תחזור. אתה בסדר. הגיע תורך. אתה יכול לקום, אתה לא יכול. הם ישחררו אותך. כל האדריכלים. חברים, כולם, 3 אצבעות. אתם יודעים למה 3? גברת, תעשי 3 אצבעות. אתה יודע למה 3? זה תלת פאזי. שב. לא לקום, אל תדאג. עוד 3 אצבעות, תחברו את האצבעות כולם, תסתכלו בעיניים, הן נוגעות, יפה מאוד. חברים! חברים, נהנתם? היה חשוב לנו שתהנו, שתצחקו. לי קוראים מאוד פרש. אני מודה לכולכם באמת שבאתם לאירוע החגיגי הזה של יהודה, יצוא ויבוא. עוד מעט תוגש ארוחת הערב במזמונים בחוץ. אני מאחל לכם שיהיה לכם שנה פוריה, שנה שהיא שקט מעל הראש. תודה ולילה טוב.